תודה רבה, ערב טוב לכולם, וערב טוב לידידי האלוף במילואים וראש המכון עמוס ידלין. אני תמיד מפרגן ורוצה לראות אנשים טובים בפוליטיקה הישראלית, גם אם זה לא בליכוד. אז מהבחינה הזאת כל הפרגון, עמוס הוא איש חכם, למרות שהוא אלוף או גנרל בדימוס, הוא איש חכם מאוד, משכיל, שאני מאוד מאוד מעריך. הייתה לי הזדמנות להכיר אותו כיו"ר ועדת חוץ וביטחון, וזה מעורר תקווה שיש עדיין אלופים שגם יודעים לחשוב, ואפילו לחשוב טוב ועצמאי ומקורי. הוא גם הולך לעשות כנראה את הבלתי אפשרי, ולהוכיח, אם ירצה השם, שאפשר להיות שר ביטחון מהאופוזיציה. זה עוד לא קרה לנו, אבל יכול להיות שיהיה פה תקדים. מה? כן, כן. טוב. אני התבקשתי לדבר על הנושא הגרעין האיראני, אבל אני אומר משהו כללי על ענייני היום, כי אי אפשר להתעלם מהם, ואחר כך אני אעבור להתמקד בנושא הגרעין האיראני, ככה נעשה זום אין על הנושא הזה. ראשית, אנחנו היינו עדים היום לפיגוע ברחובות תל אביב, באוטובוס בתל אביב, שהוא חלק מסדרת פיגועים שפקדו אותנו לאחרונה, בעיקר בירושלים ואזור ירושלים, פיגועים של מחבלים בודדים שבשם הג'יהאד, בשם האסלאם הקיצוני, לוקחים סכין או גרזן או אקדח בבית כנסת בירושלים, או מכונית או טרקטור, ופוגעים באזרחים תמימים. התופעה הזו היא מכוונת נגדנו, אבל היא גם תופעה כלל עולמית. הטרנד הג'יהאדיסטי הולך ומתחזק בכל רחבי המזרח התיכון, ואנחנו רואים גם באירופה. שאלות אחר כך, אם תרצה, יהיו בסוף. אני, אם אתה לא רוצה להזין, אתה לא חייב להיות פה. הפיגועים הללו הם מאבק כפול, זה גם מאבק נגדנו, נגד מדינת ישראל, נגד עצם קיומה, אבל זה גם חלק של המאבק נגד בכלל הכופרים בעולם, נגד הציוויליזציה המערבית, ולכן המאבק הזה הוא חלק ממאבק גלובלי יותר שמאיים היום על התרבות המערבית, הדמוקרטית, על הפתיחות התקשורתית, על כל הערכים שאנחנו חולקים, חלק גדול מהם, גם עם האזרחים בצרפת ובהולנד, בקנדה ובארצות הברית. יחד עם זאת, למרות שיש מגמה ג'יהאדיסטית כללית, אנחנו רואים כוחות ג'יהאדיסטים בכל רחבי המזרח התיכון, לא רק בגזרה שלנו, גם באלג'יר, גם בלוב, גם בוקו חרם במרכז אפריקה, גם בלבנון, גם בסוריה, גם המדינה האסלאמית בעיראק וסוריה, ג'בהת אל-נוסרה, חמאס וג'יהאד בעזה. אנחנו רואים בשנים האחרונות תופעה הולכת וגוברת, לא שהיא לא הייתה קודם, אבל מתחזקת, שבה המגמה הג'יהאדיסטית הולכת ופורחת בכל רחבי המזרח התיכון, וארגונים שפעם פעלו בעיקר במחתרת עולים על פני השטח, מקימים לא רק תאי טרור אלא צבאות טרור, מיליציות של טרור בחלק מהמקומות, ומשתלטים על ערים ואזורים שלמים. וזה לא רק מולנו, זו תופעה כלל אזורית. זה קורה באלג'יריה, למרות שפחות מדברים על זה, זה קורה בלוב, זה קורה בניגריה, שם בוקו חרם נלחם בעיקר נגד הנוצרים, אבל לא רק, להשמיד את הנוצרים הכופרים באפריקה. זה קורה עם החמאס והג'יהאד אצלנו, זה קורה בלבנון, זה קורה בסוריה עם ארגונים שיעים וארגונים סונים שנלחמים נגד הכורדים, נגד הנוצרים, נגד היזידים. ארגונים סונים נלחמים נגד השיעים, ארגונים שיעים נלחמים נגד הסונים. בקיצור, יש פה קבוצות שונות של ג'יהאדיסטים שנלחמים בגדול נגד הכופרים. הכופרים הם גם מוסלמים מתונים, מוסלמים שאינם אדוקים מספיק.
והתופעה הזו כנראה ייקח זמן עד שהיא תיעלם. היא מאיימת עלינו, היא מאיימת על כל הסדר במזרח התיכון הישן. אפשר להגיד שהמזרח התיכון הישן במידה רבה כבר לא איתנו. המזרח התיכון החדש עוד לא כאן, זו תקופת מעבר של אי יציבות קיצונית בכל המרחב שממרוקו ועד עיראק, מסוריה ועד תימן. גם בתימן יש מלחמה בין שני ארגוני טרור או מיליציות טרור קיצוניות, אחד של החות'ים השיעים או המקורבים הנתמכים על ידי איראן, השנייה של אל-קאידה, והקרבות כבר הגיעו ללב צנע. לכן יש לזה הקשר אזורי וגלובלי, אבל יש לזה גם הקשר לוקלי, ואי אפשר להתעלם מההסתה. וכשראש הרשות אבו מאזן מודיע לפני מספר חודשים, קורא לכל פלסטיני או מוסלמי להגן על מסגד אל-אקצא, הוא יודע יפה על מה הוא מנגן. וגם אם בצרפת מנהיג מוסלמי היה קורא להגן על המסגדים בצרפת, הוא יודע יפה שזה יוביל לשפיכות דמים, ליותר ויותר אנשים שיבצעו פיגועי טרור או אלימות נגד הלא מוסלמים בצרפת. ולכן אי אפשר לפתור את אבו מאזן מאחריות לגל הפיגועים הללו שהלך והתגבר בחודשים האחרונים, מאז קריאתו למוסלמים להגן על אל-אקצא בכל האמצעים. זה ציטוט, אבו מאזן קרא למוסלמים להגן על אל-אקצא בכל האמצעים. אבו מאזן הוא לא ג'יהאדיסט, הוא לא שייך לזרם הזה, אבל הוא כן ניצל את הרוח הג'יהאדיסטית ואת ההתלהבות הג'יהאדיסטית להסית, ולכן הוא אחראי במידה רבה גם לפיגוע של היום. בנוסף לפיגוע הזה אנחנו עדים גם למתיחות מסוימת בגזרה הצפונית בימים האחרונים, ואנחנו שומעים איומים שמושמעים כלפינו מאיראן, מסוריה, מלבנון. אני כמובן לא מתכוון להגיב לפרסומים כאלה ואחרים על מה שהיה, אם היה, לא היה, בסוריה. המדיניות שלנו בשנים האחרונות, מאז האביב הערבי שהפך בינתיים לחורף אסלאמי ולטרגדיה נוראית, קודם כל הערבים עצמם, למאות אלפי ההרוגים ומיליוני העקורים מביתם בסוריה, בעיראק, בלוב, בתימן, בניגריה, בצ'אד, בניג'ר, בסומליה, בלבנון. המדיניות שלנו הייתה לא להיגרר למאומת הדמים הזו במזרח התיכון, שהיא בין המשטרים הישנים לבין הארגונים הג'יהאדיסטיים, וגם במידה רבה בין הסונים לשיעים, מאבק על שליטה בין הסונים לשיעים, וזה תכף יביא אותי לאיראן. ועד היום, למרות שזה לא פשוט ולא מובן מאליו, הצלחנו במידה רבה להישאר מחוץ למאומת הדמים הזו. וזה מביא אותי לאיראן. אני עכשיו אתמקד באיראן, כי אנחנו רואים מאבק בעולם האסלאמי בין שתי קבוצות של קנאים דתיים. מצד אחד איראן וגרורותיה, הקבוצה השיעית, מצד שני העולם הסוני. אני אתמקד בשיעים ותכף אגע בגרעין האיראני. איראן היום בעצם במאמץ אסטרטגי כפול להגביר את כוחה והשפעתה במזרח התיכון כולו. המאמץ האחד הוא להתקדם לגרעין, לפתח יכולת גרעינית ובעקבותיה גם יום אחד נשק גרעיני עם טילים ארוכי טווח, לא לישראל, ישראל כבר מזה 10 שנים מכוסה על ידי הטילים האיראנים, אלא לפתח טילים שמגיעים למערב אירופה ולאחר מכן לארצות הברית. זה מאמץ אחד, המאמץ הגרעיני האיראני, שאמור להפוך את איראן למעצמה לא רק אזורית, אלא במידה רבה גם מעבר לאזור, מעצמה עולמית, לא מעצמת על, אבל מעצמה עולמית. והציר השני הוא הניסיון האיראני לבסס ציר איראני שיעי
מאיראן, דרך עיראק, סוריה, לבנון, עד לים התיכון. וכאן אנחנו רואים מאמץ איראני שנמשך כבר שנים ארוכות, לחזק את האחיזה האיראנית שיעית, קודם כל בעיראק, שהיא מדינה שמחצית מהאוכלוסייה שלה הוא אישי, אחר כך בסוריה, שם העלאווים שמזדהים עם השיעים או מגדירים את עצמם במידה רבה כשיעים, מוכרים על ידי השיעים כשיעים, העלאווים הם רק כ-15% מאוכלוסיית סוריה, אבל המשטר הוא עלאווי, ואנחנו רואים את ההשפעה הגוברת של איראן בסוריה בשנים האחרונות, המעורבות הגוברת שלה, בעיקר מאז שבשאר אסד החליף את חאפז אל-אסד, הוא נזהר מהאיראנים, אבל לא בנו. ולבנון, ששם האיראנים במידה רבה משתלטים על העסק יותר ויותר באמצעות החיזבאללה. יש פה מאמץ איראני כפול. אחד, לפתח נשק גרעיני, כולל טילים שיכולים לשאת נשק גרעיני. השני, להפוך את עיראק, סוריה ולבנון למעין ציר שיעי איראני בהשפעה איראנית, בשליטה איראנית, בנוכחות איראנית הולכת וגוברת, שזה ייתן לאיראן גישה ישירה לים התיכון, ולמעשה גם גישה ישירה לגבולנו הצפוני, איגוף של כל החצי האי הערבי של ירדן, סעודיה, כווית, בחצי קשת מצפון, מהלך אסטרטגי ארוך טווח שהאיראנים מתייחסים אליו מאוד ברצינות. במידה רבה מלחמות האזרחים בסוריה ועיראק פרצו כתגובת נגד של הסונים מול המאמץ האיראני שיעי, כריאקציה. הסונים בעיראק לאחר הקמת הממשלה השיעית וההזדהות של הממשלה עם איראן והמעורבות הגוברת של איראן הרגישו שהם הולכים ונדחקים ועיראק הופכת למדינה שיעית בשליטה או בהשפעה מאוד גדולה של איראן. הסונים בסוריה שהם הרוב הרגישו שלא רק שהם נשלטים על ידי שושלת אסד, שזה שושלת עלאווית של מיעוט, אלא שהאיראנים נכנסים יותר ויותר לסוריה, ואפילו הסונים בלבנון הרגישו מאוימים על ידי השפעת איראן וחיזבאללה. ואז בשלב מסוים התחילה ריאקציה כנגד הממשלות ב עיראק ובסוריה, ממשלות שהזדהו עם איראן, ששיתפו פעולה עם איראן, והריאקציה הזאת הולידה גם כמה ארגונים מאוד ברוטליים, סונים אכזריים, כמו ארגון המדינה האסלאמית או דאעש, או כמו ג'אבת אל נוסרה. אבל המקור של כל המהומה הזו, לפחות בגזרה הזו, הוא במידה רבה ניסיון השתלטות איראני הולך וגובר. איראן היום מנסה, עושה מאמצים אדירים להגן על המאמצים הללו, שהם תחת איום. היא מנסה לשמר את פרויקט הגרעין שלה, למרות הלחץ הבינלאומי, הסנקציות והאיומים הבינלאומיים מצד אחד, והיא מנסה להציל את משטר אסד כנגד המורדים בסוריה, ולשם כך היא גם מסייעת לאסד כלכלית במיליארדי דולרים, גם בסחורות, גם בנשק, גם בנפט, גם בסיוע כלכלי. היא גם הורתה לחיזבאללה להעביר אלפי לוחמים של חיזבאללה כדי לסייע לצבא אסד בתוך סוריה להילחם במורדים. וזה בהחלט מאמץ שני, כי לפי ההשקפה הסורית, אם חלילה וחס, האיראנית, אם סוריה נופלת בידי המורדים, אם אסד נעלם מהמפה, עם משטר אסד מופל, אז כל הניסיון האיראני ליצור ציר מאיראן לתוך הים התיכון, עיראק, סוריה, לבנון, הניסיון הזה נקטע, כי אם סוריה נופלת בידי הסונים, ומשטר אסד שהוא משטר פרו-איראני, בעל ברית של איראן, הייתי אומר אפילו כפוף לאיראן, אם המשטר הזה, הברוטלי הזה של בשאר אל-אסד מופל, נעלם מהמפה, אז איראן נכשלת במאמץ שלה, זה מכת מוות למאמץ האיראני ליצור את הציר הזה. לכן האיראנים עושים מאמץ כל כך גדול כדי לתמוך באסד ולהציל אותו למרות ההתקוממות. כרגע זה לא סוד שיש מתיחות מסוימת, כל מי שקורא עיתונים ושומע את החדשות, שומע על האיומים ועל המתיחות. אני מעריך שכמו שלנו אין רצון בהתלקחות,
משמעותית, כך גם לאיראן ועוד יותר מכך לסוריה, למשטר אסד, הדבר האחרון שהם צריכים, והחיזבאללה, זה התלקחות רבתי, כי משטר אסד נמצא בנקודת זמן מאוד מאוד רגישה, מאוד מאוד פגיעה, והדבר האחרון שסוריה צריכה, שאסד צריך, זה התלקחות מיותרת כלפינו, גם כך המאמצים להציל את המשטר הברוטלי והקשה הזה הם לא פשוטים, והתוצאה הסופית היא כלל וכלל לא בטוחה, ולכן בזהירות אני אומר, אם מנקודת מבט של חשיבה אסטרטגית, הדבר האחרון שאסד צריך הוא לסכן את מעמדו בגלל התלקחות כזו או אחרת מול מדינת ישראל. ולכן אני חושב שהזהירות, בעיקר שחלק מהציר הזה, החלק הסורי, נמצא במצב כל כך פגיע ורגיש, אני מניח שהזהירות תגבר על שיקולים אחרים, אבל במזרח התיכון הכל בלתי צפוי וכל חישוב הוא חישוב שיכול להתבדות, כי מערכת השיקולים והאילוצים היא מאוד מאוד מורכבת ומסובכת. אני רוצה להגיע עכשיו לסוגיה המרכזית, שזה המאמץ האיראני להציל את פרויקט הגרעין האיראני, ואני אומר על זה כמה דברים. האיראנים קיבלו החלטה לייצר נשק גרעיני, לייצר פרויקט גרעיני חשאי ב-1988. נכון שהיו כבר התחלות קודמות, עוד בתקופת השאה, שקלו כל מיני דברים, עשו הכנות, אבל ההחלטה להקים פרויקט גרעין חשאי באיראן נפלה ככל הנראה בסביבות 1988. מה קרה ב-1988? הסתיימה מלחמת איראן-עיראק. והאיראנים נאלצו להסכים להפסקת אש מסיבה אחת פשוטה, למרות שהם ידם הייתה עליונה בשדה הקרב, אבל לקראת סוף המלחמה סדאם חוסיין הפעיל כמויות של נשק כימי, כמויות מאוד גדולות של נשק כימי מול הגייסות האיראנים. לפי הערכות מסוימות האיראנים איבדו 100,000 חיילים, יש אומרים יותר, בגלל הנשק הכימי. לא היה להם מענה, הם לא הצליחו להרתיע את אסד, ולכן בגלל השימוש את סדאם חוסיין, ולכן הם נאלצו לבסוף, כמו שאמר חומייני, לשתות את כוס התרעלה ולהסכים להפסקת אש, למרות שהם נשבעו שהם לא יסכימו להפסקת אש לעולם. וכתוצאה מהטראומה הזו, שהם ספגו מתקפה כימית קשה ביותר, שגרמה להם ל-100,000 הרוגים, יש שאומרים יותר מ-100,000 הרוגים, ולא היה להם מענה, לא הייתה להם תשובה, לא היה להם במה לאיים חזרה, הם החליטו לפתח נשק גרעיני. כלומר, ההחלטה הראשונית, הטריגר הראשוני היה מאזן הכוחות מול סדאם חוסיין. כמובן שמהר מאוד זה הפך לאמביציה, לא רק כדי להרתיע את סדאם חוסיין, אלא כדי לייצר הגמוניה ולהפוך למעצמה אזורית ומעבר לאזור, ולהיות מסוגלים לאיים על המזרח התיכון כולו, כולל על ישראל בהשמדה. היום אנחנו 26 שנים או 27 שנים אחרי נקודת ההתחלה. הפרויקט האיראני התקדם למרות המון קשיים ותקלות ובעיות בדרך. ומצד שני, בשנים האחרונות, זה תהליך שהתחיל בעצם ב-2005, אבל בשלוש שנים האחרונות הוטלו על איראן סנקציות כלכליות כבדות ביותר. הסנקציות הכלכליות הקשות והכבדות ביותר שהוטלו בהיסטוריה אי פעם על מדינה, מעבר לסיטואציה מלחמתית של מצור או בלוקדה. הסנקציות האלה חוללו שמות בכלכלת איראן. אנחנו מעריכים את המחיר שהכלכלה האיראנית משלמת לסנקציות בערך ב-100 מיליארד דולר בשנה,
זה אנחנו מעריכים היה המחיר בשנת 2011 או בשנת 2012. הסנקציות לאט לאט התגברו, הם הפכו לחריפות וחזקות רק ב3-4 השנים האחרונות. כלל ה-GDP האיראני, התוצר הלאומי האיראני, עומד בערך על 450 מיליארד דולר. זאת אומרת, לאבד 100 מיליארד דולר, או יש כאלה שאומרים רק 70 או 80 מיליארד דולר, מתוך עוגה לאומית של 450 מיליארד, כלל התוצרת, זה דבר שמדינה לא יכולה לעמוד בו לאורך זמן. כבר היום האבטלה באיראן דומה לאבטלה בספרד, מתקרבת ל-30%. המטבע נחלש מאוד, האינפלציה חזקה מאוד, והכלכלה האיראנית והעם האיראני בקשיים גדולים מאוד, ולכן איראן, המסע ומתן הזה דרך אגב לא התחיל היום, בניגוד למה שחושבים שאיראן הגיע למסע ומתן רק בעקבות הסנקציות, יש מסע ומתן on and off שהתחיל כבר ב-2004, אבל זה כל הזמן, מה? שלוש אפילו, כן, מול האירופאים, בהתחלה מול שלוש המעצמות האירופאיות, לא מול ארצות הברית. אבל המערב או המעצמות בקונפיגורציה כזו או אחרת נמצאות במסע ומתן עם איראן באמת מ-2003, 2004 זה הפך ליותר רציני, אפילו היו כמה הסכמים שהופרו אחר כך כבר 11-12 שנים. מה שקרה בשנה וחצי האחרונות, מאז בחירתו של רוחני, שהאיראנים באו לפחות על פניו, הודיעו שהם באים לפתור את הבעיה, ושהם מוכנים לעשות פשרות. שהם לא עשו בעבר, זאת הייתה רוחו של רוחני לפני שנה וחצי, הוא עורר תקוות גדולות בעולם שאיראן מוכנה סוף סוף להתפשר, והסיבה הייתה כמובן הלחץ הכלכלי הכבד ביותר שהוטל על איראן. דרך אגב, למדינת ישראל היה חלק מרכזי בשכנוע קודם של הקונגרס האמריקאי, ושל הממשל ושל מועצת הביטחון של האום ושל האירופאים להטיל סנקציות כבדות, סנקציות משתקות על איראן. זאת אולי ההצלחה המדינית המובהקת ביותר בתולדות מדינת ישראל, שאנחנו הצלחנו לשכנע את העולם להטיל סנקציות כלכליות כואבות, חריפות, משתקות על הגרועים שבו הבאנו, על האיראנים. זה היפוך תבליט מאותה תקופה בשנות ה-60 או ה-70 שהיה חרם ערבי על ישראל. חרם לא היה מאוד אפקטיבי, אבל כן הפריע לנו אז. ועכשיו אנחנו אלה שהצלחנו לגרום לעולם להטיל חרם כלכלי על איראן, ואין ספק שלראש הממשלה נתניהו יש חלק מרכזי בשכנוע של הקונגרס ואחר כך של מועצת הביטחון של האום להטלת הסנקציות הללו. בלעדיו להערכתי לא היינו מגיעים לסנקציות כבדות, משתקות ולתשומת לב עולמית כל כך ברורה לבעיית הגרעין האיראני. מה קורה בשנה האחרונה ולמה אנחנו כל כך מודאגים בכל זאת למרות ההצלחה היחסית של המהלכים שלנו? בשנה האחרונה, קצת יותר משנה, מתנהל מסע ומתן אינטנסיבי בין המעצמות, ה-P5 פלוס 1, זה חמשת המעצמות הקבועות של מועצת הביטחון, פלוס גרמניה, מסיבות היסטוריות, גרמניה שהיא לא חברה קבועה במועצת הביטחון, היא גם חלק מהחבורה הזו, מהסיבות שאת הזכרת, כי במסע ומתן האירופי מול איראן, גרמניה הייתה שותפה, אז לא הוציאו אותם עכשיו. חמשת המעצמות פלוס גרמניה קיבלו מנדט ממועצת הביטחון של האום, מגובה בשש החלטות של מועצת הביטחון, לשאת ולתת בשם מועצת הביטחון, בעצם בשם הקהילה הבינלאומית כולה מול איראן, על תוכנית הגרעין האיראנית. והמסע ומתן הזה הסתכם לפני כשנה בהסכם ביניים שנקרא ג'אפואה, ה-Joint Plan of Action, לא חשוב, זה ראשי תיבות רק, הסכם ביניים, וההסכם ביניים הזה היה לחצי שנה, הוא הוארך עוד פעם לחצי שנה ועכשיו לעוד כמה חודשים, לעוד 8 או 9 חודשים, במטרה שבתקופת הביניים הזו תוכנית הגרעין פחות או יותר תוקפה, יקפיאו את המצב, הסנקציות, לא יהיו סנקציות חדשות אבל גם לא תהיה התפתחות חדשה בתוכנית הגרעין,
ובינתיים הצדדים ידונו בפתרון של קבע לבעיה האיראנית. דרך אגב, לנו הייתה השפעה גם על הסכם הביניים, השפעה שאני אישית הייתי מעורב בה. אנחנו הצלחנו ברגע האחרון, בדקה ה-90, למנוע חתימה על טיוטה ראשונית, היה המשבר שם, הצלחנו לשכנע את הצרפתים להטיל וטו, ולהכניס כמה תיקונים שהחשוב ביותר ביניהם, שלא היה כלול בטיוטה, ולכן החתימה נדחתה בחודש, האיראנים חזרו לטהרן, היה פיצוץ, שהצרפתים באו ברגע האחרון עם דרישה חדשה, שלא באו איתה קודם, אבל לאחר חודש היא התקבלה על ידי האיראנים, לא הייתה להם ברירה. הדרישה שאני ביקשתי מלורנט פביוס, שר החוץ הצרפתי, בשיחת טלפון לג'נבה, הוא כבר היה, הגיע לג'נבה עם כל שרי החוץ כדי לחתום, הייתה כבר מסיבת עיתונאים. ממש כמה שעות לפני זה שוחחתי איתו מספר פעמים בטלפון ושכנעתי אותו לדרוש דרישה נוספת שהאורניום ברמה בינונית של 20% יפורק כבר בתקופת הביניים וישאר רק אורניום בדרגת העשרה נמוכה, שלא יהיה באיראן אורניום בדרגת העשרה בינונית. הצרפתים שמו את התיקון הזה על השולחן עם עוד כמה דרישות, האיראנים טסו לטהרן, כולם האשימו את הצרפתים וגם אותנו, ידעו שאנחנו מאחורי הקלעים בפיצוץ. אחרי חודש, כפי שאמרתי לצרפתים שאני רואה כמה איראנים זקוקים להסכם הזה, אחרי חודש האיראנים באו ואמרו, אתם יודעים מה, נחתום על זה. ולכן ההשפעה שלנו היא לא מוחלטת, אנחנו לא קובעים למעצמות, לארצות הברית או יתר המעצמות, מה תהיה עמדתן, אבל הצלחנו לפתח יחסים ודיאלוג ושיתוף פעולה מודיעיני וטכנולוגי מול כל המעצמות, בעיקר מול ארצות הברית, בצורה כזו שיש לנו השפעה, וזה לא דבר של מה בכך. אני לא חושב שאנחנו מסוגלים לגרום לכך שבסופה של הדרך יהיה הסכם טוב, אני כבר לא רואה הסכם ממש טוב יוצא מזה, אבל אנחנו מסוגלים לגרום לכך שאם יהיה הסכם הוא יהיה פחות גרוע ממה שהיה בלעדינו. אני יכול לומר חד משמעית שללא המעורבות שלנו, וזה מהלך שבגיבוי ראש הממשלה אני מוביל אותו בשנה האחרונה, את הדיאלוג המדיני מודיעיני מול ארצות הברית ויתר המעצמות על הסוגיה האיראנית, שבלי המעורבות שלנו כבר היו חותמים מזמן, לפני חודשים ארוכים, על הסכם, וההסכם מלא פרצות וחורים מול איראן. למה אני בכל זאת מודאג אז? אני אומר לכם למה. כי כל, למרות שיש לנו השפעה, לא מוחלטת, אבל גם לא אפס. היא לא מוחלטת, אבל היא לא חסרת משמעות. אני מודאג מהכיוון הכללי שהדברים הולכים אליו. וכאן אני אומר לכם משהו כללי. כשהתחילו במסע ומתן עם איראן, היה אפשר לחשוב על שתי תוצאות אפשריות. כלומר, מה אתה רוצה להשיג מתן כזה? מה העולם רוצה להשיג מאיראן? תמורת הסרת הסנקציות, תמורת לגיטימציה לאיראן להיות חברה מלאה בקהילה הבינלאומית, תמורת לגיטימציה למה שישאר מפרויקט הגרעין האיראני, אבל שיהפוך עכשיו לפרויקט חוקי או לגיטימי, תמורת רווח, כן, של הסרת סנקציות של 100 מיליארד דולר או לפחות 70-80 מיליארד דולר לכלכלה האיראנית כל שנה, כל שנה, זה המון כסף. מה אתה רוצה לקבל בתמורה? יכולות להיות כאן שתי גישות. גישה אחת אומרת, וזאת הגישה שלי, שלנו, של ראש הממשלה, שלי, ואני חושב של רובנו, של כל אדם רציונלי. התוצאה של המסע ומתן צריכה להיות הסרת האיום האיראני. מישראל, מהמזרח התיכון, מאירופה ומהעולם כולו. היה איום ואיננו עוד. גישה שנייה מדברת על לא הסרת האיום, אלא עצירת האיום. לכאורה זה שני דברים די דומים. איראן לא תגיע לפצצה. אבל השאלה האם אתה עוצר את איראן, מונע ממנה להמשיך להתקדם, או מחזיר אותה אחורה, האם אתה במצב שאתה כל הזמן צריך להיזהר כי האיראנים נשארים קרובים לפצצה, ולכן העולם, אנחנו והעולם צריכים כל הזמן להשגיח ולהיות בכוננות ולראות מה קורה שם ולעקוב מודיעינית, או שהמצב הוא הסרת האיום. יש הבדל גדול בין הסרת איום לבין הקפאת איום. בשביל להסיר איום אתה צריך לפרק את תשתיות הגרעין. בשביל לעצור את האיום אתה צריך רק להקפיא
את ההתקדמות שלהם לגרעין, לעצור אותם במקום. אלה שני דברים שונים. היו לנו שני הסכמים על תוכניות גרעין שנבנו במחשכים על ידי משטרים סוררים רודנים מסוכנים. האחד היה בלוב של קדאפי ב-2003, הובל על ידי האמריקאים והבריטים במידה רבה שם. השני היה מול קוריאה. קוריאה היו כמה אפיזודות, אבל ההסכם החשוב ביותר, הכולל והמקיף ביותר שנחתם מול צפון קוריאה, נחתם ב-2007, מול תוכנית הגרעין של צפון קוריאה. אז היו שני הסכמים שאנחנו יכולים ללמוד מהם. בהסכם עם צפון קוריאה לא פירקו את תשתיות הגרעין של צפון קוריאה, פירקו כמה אלמנטים קטנים, אבל רוב התשתיות הוקפאו. והצפון קוריאנים התחייבו לא להתקדם יותר לפצצה. ההסכם עם צפון קוריאה עסק בהקפאה. ההסכם עם לוב עיקרו היה מבוסס לא על הקפאת תשתיות, אלא על פירוק התשתיות. התשתיות דרך אגב היו בשלב מאוד ראשוני, רק של הקמה בלוב, אבל ישר לא רק עצרו את זה, אלא ביטלו את הכל, פירקו את הצנטרפוגות, הסיעו אותם לארצות הברית, צנטרפוגות שהיו בדרך ללוב, הפרויקט הלובי בוטל, לא הוקפא, בוטל. אנחנו יודעים מה הייתה התוצאה. לוב מעולם לא בנתה נשק גרעיני, וצפון קוריאה 4 שנים אחרי ההסכם, ב-2011, כבר ב-2009 היא ניסתה לבצע ניסויים גרעיניים שלא כל כך הצליחו, אבל מ-2011, תקן אותי עמוס אם אני טועה, או אמילי אם אני טועה בתאריך, ב-2011 ביצעו את הניסוי הגרעיני הראשון שנתן אפקטיביות גרעינית, והיום, 2015, הערכות המקובלות הן שלצפון קוריאה יש פחות או יותר 10 פצצות אטום. אנחנו מעוניינים בכך שההסכם עם איראן יהיה דומה למודל הלובי של פירוק תשתיות ולא למודל הצפון קוריאני של הקפאת מצב. עכשיו בא העולם, באים המעצמות ואומרים אנחנו צריכים להרחיק את איראן לפחות שנה מהפצצה, ליצור חיץ שאם האיראנים פתאום יחליטו לייצר נשק גרעיני ייקח להם לפחות שנה להגיע לנשק גרעיני, או אפילו לשלב שהוא עוד לפני נשק גרעיני, לחומר בקיע שמספיק לפצצה ראשונה. חומר בקיע זה אורניום מאושר ברמה של 90%, פלוס מינוס 90%. הגישה שלנו אומרת שתמורת 10 סנקציות של $100 מיליארד שהורסות את הכלכלה האיראנית, ותמורת לגיטימציה לאיראן לחזור להיות חלק של הקהילה הבינלאומית ולהפסיק את החרם על איראן שפוגע בה גם בדרכים אחרות, זה לא רק המחיר הכלכלי, איראן צריכה לתת לא רק הקפאה של הפרויקט אלא הסרת האיום. אנחנו לא רוצים במשך שנים עכשיו לעמוד עם יד על הדופק, אנחנו האמריקאים, הבריטים, האירופאים, ולהשגיח כל הזמן על איראן ולראות אם הם לא זזים פתאום ומה הם עושים בכל רגע ורגע. אני חושב שהמטרה האמיתית של הסכם הייתה צריכה להיות לא עצירת האיום, לא יצירת אזור הפרדה או חיץ בין איראן לבין הפצצה, אלא הסרת האיום. ומה שקורה בשנה האחרונה לצערי, זה שמה שהדינמיקה של המסע ומתן הולכת לכיוונו, זה לא הסרת האיום מעל השולחן, אלא הקפאתו, הזזתו אולי קצת אחורה, מטרה מאוד מאוד מוגבלת. אין עדיין הסכם, הנושא הוא מורכב ביותר, גם הקפאת האיום או הרחקת איראן שנה או שנה וחצי מהפצצה דורשת, דרך אגב זה לפעמים שאתה מקפיא משהו זה יותר מסובך מלפרק, כשאתה מקפיא או אתה רוצה לשמור על טווח זמן מסוים יש המון אלמנטים שאתה צריך לקחת בחשבון. אז למשל יש שאלה של כמה, מה מספר הצנטרפוגות שאיראן תוכל להפעיל להשארת אורניום, זה שאלה ראשונה. כמה צנטרפוגות יאפשרו להם? 500? 1,000? כבר מדברים על כמה אלפים? שאלה שנייה, הצנטרפוגות שלא יאשרו להם, מה עושים איתם? מפרקים אותם? הורסים אותם? ועוד יותר חשוב, לא מה עושים עם הצנטרפוגות עצמם, אלא עם התשתיות, צנטרפוגות כאלה, שזה מכונות שמסתובבות במהירות של מעל 1,000 סיבובים בשנייה, עם מתכות מאוד מורכבות, זה מכונות מאוד מאוד משוכללות, שלוקח המון זמן לפתח אותם ולייצר אותם, שמסובבות במהירות את הגז שיש בו אורניום ומזקקות אותו כל הזמן, מעשירות את האורניום. מה יעשו עם יתר הצנטרפוגות? נניח שישאירו להם בסוף כמה אלפי צנטרפוגות, יש להם היום 20,000.
יאשרו להם נגיד 3,000 או 4,000. מה עושים עם יתר ה-16,000? משאירים אותם באיראן? אז אפשר תוך יום להפעיל אותם. מוציאים אותם? אז אפשר להחזיר אותם ולחבר אותם. אם הורסים או מפרקים את התשתית, הצנטריפוגות האלה גם יושבות על תשתית של חשמל, של אלקטרוניקה, של משטחים שחייבים להיות מאוזנים לחדשים, תשתית מאוד מאוד מורכבת של צינורות שמזינים את הגז, שמחברים את המאות צנטריפוגות אחת לשנייה וגם אלפי צנטריפוגות. אם מפרקים את התשתית, לוקח שנה או יותר להרכיב את התשתית מחדש. אם לא מפרקים אותה, תוך מספר שבועות אפשר לחבר את הצנטריפוגות ולהריץ אותן. מה קורה לכמה אורניום בדרגה נמוכה איראן מותר לה לצבור בתוך איראן? האם מותר לה, היום יש לה 7 טון בדרגה נמוכה, אין לה כבר ב-20%, זו דרגה בינונית, אבל בדרגה נמוכה של 3% יש לה 7 טון. מה קורה עם זה? מפרקים את זה? מעבירים את זה לרוסיה, למדינות אחרות? כל הנושאים הללו הם נושאים טכניים שאני לא רוצה להרחיב בהם את הדיבור. אבל אני יכול לומר לכם שגם בנושאים האלה הקמנו צוותי מומחים, ואנחנו בדיאלוג מאוד אינטנסיבי, קודם כל מול האמריקאים. אני חייב להגיד פה דבר אחד, שבאמת של הכרת תודה לאמריקאים. עם כל הוויכוח שיש לנו והביקורת שהייתה לנו על הסכם הביניים, שהוא לא טוב, הוא לא טוב, הוא כיוון את כל המסע ומתן לא לכיוון הנכון, יש לנו דיאלוג שלא היה כדוגמתו. צוות שאני עומד בראשו, שיש בו קודם כל אנשים מהמוסד, מאמן, מהמודיעין הצבאי, שעמוס פעם עמד בראשותו כראש אמן, מהמוסד, מהוועדה הישראלית לאנרגיה אטומית, ממשרד הביטחון, ממשרד החוץ, מהמל"ל, וכל שבוע, שבועיים יש מפגשים כאלה אחרים, או משלחות שאני עומד בראשם, או לפעמים בדרגים יותר נמוכים. אנחנו חולקים מודיעין, אנחנו חולקים מערכות טכניות, מדעיות וטכנולוגיות, קודם כל עם האמריקאים. אנחנו מביעים את דאגותינו. אנחנו הצלחנו להשפיע על כך שהמעצמות הציבו בפני איראן דרישות חדשות, או הציעו מגבלות חדשות שלא היו על השולחן בלעדי המעורבות שלנו. שוב אני מזהיר, אנחנו לא כל יכולים, אנחנו לא מעצמה עולמית. ואין לנו מעמד פורמלי במסע ומתן הזה. אתם יודעים מה? זה נס בכלל שמדברים איתנו. כי עקרונית, לא רק ארצות הברית, כל המעצמות היו יכולות להגיד, אתם לא צד מהעניין. אתם לא חברים אפילו במועצת הביטחון, אתם כמו בורקינה פאסו, או כמו אקוודור, אין לכם מעמד. הצלחנו ליצור מצב שכולם מדברים איתנו, חולקים איתנו מידע, משתפים אותנו בשיקולים שלהם, מתחשבים בעמדותינו. אנחנו חולקים איתם מודיעין, לא את הכל, את מה שאפשר, כל אחד לפי האפשרויות. אנחנו חולקים איתם מערכות טכנולוגיות, הצוותים הטכניים שלנו והמודיעינים שלנו יושבים ביחד, ואנחנו בצד הדיאלוג בין המעצמות לבין איראן, יש דיאלוג בין המעצמות לבין ישראל. זה לא ברור מאליו. לקח לנו זמן למסד את זה. אמרה לי ונדי שרמן, תת שרת החוץ האמריקאית, שהיא ראש הצוות האמריקאי למסע ומתן עם איראן, אמרה, דיאלוג כזה רציני, אינטנסיבי, ממושך, פתוח ופורה, על סוגיה ספציפית לא היה לנו מעולם עם מדינת ישראל. זה תקדים שלא היה, כמובן הכל בברכתו, בידיעתו, ברכתו של הנשיא אובמה. אני אומר את זה כי מצד אחד יש לנו חילוקי דעות, ובנושא שנוגע לביטחון הלאומי שלנו, ולאיום שעשוי להתפתח לאיום קיומי, אנחנו משמיעים את דעתנו. אבל בצד החילוקי דעות שלפעמים יש, ולפעמים גם צצים ועולים, עם כל חילוקי הדעות יש לי גם הערכה גדולה על העובדה שיש כזה קשב וכזה דיאלוג ידידותי, אינטנסיבי, לא פשוט בינינו לבין האמריקאים. יש לנו דיאלוג דומה גם עם הבריטים והצרפתים וגם עם יתר המעצמות, אבל לא באותה רמה של אינטנסיביות ופתיחות ושיתוף פעולה. אפרופו לכל אלה שחושבים שיש איזה פגיעה איומה בשיתוף הפעולה המודיעיני או הביטחוני או ביחסים בין ישראל לארצות הברית, יש רעשים, תמיד היו. אנחנו מדינה עצמאית, למרות שהם כאלה גדולים ואנחנו כאלה קטנים, יש ויכוחים. אבל יש גם המון שיתוף פעולה וידידות. אנחנו מתקרבים לרגעים הקריטיים של המסע ומתן, כי הדדליין הנוסף הוא בעוד מספר חודשים.
אנחנו לא מתנגדים להסכם. בתנאי שזה יהיה הסכם טוב, הסכם שאפשר לבטוח בו, הסכם שלא מאפשר לאיראן להישאר, לא רק להפוך למדינה גרעינית צבאית, לא רק לייצר נשק גרעיני, אלא שלא מאפשר לה להישאר מדינת סף גרעינית, שמרחיק אותה, אנחנו חשבנו שצריך לבטל, אבל לפחות להרחיק בצורה רצינית את איראן מייצור הנשק הגרעיני. אנחנו חוששים שאם איראן תישאר מדינת סף גרעינית, יקרו שני דברים מסוכנים לנו, לאזור ולעולם כולו. אחד, אם איראן תישאר קרובה מאוד לייצור נשק גרעיני, במוקדם או מאוחר, הם יבחרו את הזמן. בחירות בארצות הברית, קונפליקט גדול באירופה או באסיה, והם ירוצו לנשק, כמו שקרה עם צפון קוריאה. שתיים, אם איראן תישאר קרובה לנשק גרעיני, מדינת סף גרעינית, אם לא ידחפו אותה מספיק אחורה, אם לא יפרקו מספיק מהיכולות שלה, סעודיה, מצרים, טורקיה, אלג'יר, איחוד האמירויות, ואולי עוד מדינות באזור, ואנחנו כבר שומעים את הקולות, ידרשו as is. גם אנחנו רוצים כמה אלפי צנטריפוגות שישאירו אורניום בשטחנו. אנחנו נפתח בדיוק את אותם יכולות, אם אתם יכולים לחיות עם יכולות כאלה באיראן, גם לנו מגיע. ואז מה שאנחנו נראה זה מרוץ חימוש גרעיני, שמדינות רבות, מדינות סוניות רבות, הרי הסונים עכשיו חוששים מאיראן, הם לא חוששים, מדינות הסוניות לא חוששות כרגע מישראל, הם חוששות מאיראן. בסעודיה חוששים מאיראן, בכוית חוששים מאיראן, במצרים חוששים מאיראן. הדבר הזה עשוי לגרור אחריו מרוץ חימוש גרעיני ברחבי העולם המוסלמי והמזרח התיכון, בשעה מאוד מאוד שרמת אי היציבות מאוד מאוד גדולה ברחבי המזרח התיכון, וזה סכנה נוספת לעולם כולו. לכן אנחנו עושים את מיטב המאמצים לשכנע, להסביר, להשפיע. התוצאות שלנו הן רחוקות מלהיות מושלמות. אנחנו לא שבעי רצון מצד אחד, ומצד שני המאמץ הזה משתלם, כי לא שאנחנו נגרום לכך שיהיה הסכם טוב, אם יהיה בכלל הסכם, אבל ודאי שבזכות המאמצים שלנו, אם יהיה הסכם, הוא יהיה הסכם פחות רע. אז זה ככה על קצה המזלג לגבי סוגיית הגרעין האיראני ולגבי המאמץ האיראני גם להשתחרר מהסנקציות וגם להישאר מדינת סף גרעינית. ואנחנו אומרים, לא, תבחרו, אתם רוצים להיפטר מהסנקציות, תוותרו על הגרעין. אתם רוצים להחזיק בגרעין, תמשיכו לסבול מהסנקציות. צריך להציב להם דילמה חדה וברורה, תבחרו במה אתם מעוניינים. ברוך השם, לא משעמם לנו. המזרח התיכון מייצר איומים על עצמו קודם כל. הסובלים העיקריים עד עכשיו קודם כל זה האוכלוסיות הערביות, הנוצרים, המוסלמים, היזידים, השיעים, הסונים, אבל המזרח התיכון הקיצוני והסוער הזה מייצר איומים לא רק כלפי המוסלמים והערבים, הוא מייצר לצערנו גם איומים קשים כלפינו וגם כלפי אירופה, ארצות הברית והעולם כולו. דבר אחד בטוח, אם קל לנו או קשה לנו, אנחנו פה כדי להישאר, ואנחנו נגן על עצמנו בתבונה ובתקיפות. ואני חושב, אפשר להתווכח תמיד על צד כזה או אחר, אני חושב שמסתכלים בפרספקטיבה היסטורית, מדינת ישראל המתפתחת, הדמוקרטיה הזאת שהצליחה לשמור על עצמה כדמוקרטיה מודרנית, מתפתחת, עם צרות, עם קשיים, אבל כדמוקרטיה מודרנית, מתקדמת, מדינה מפותחת ומתפתחת במזרח התיכון, בסוף אפשר להסתכל על הדבר הזה ולהגיד שזה באמת, מול כל האיומים הללו, המתחדשים לבקרים, זה נס בלתי רגיל, ואנחנו נמשיך לשמור על הנס הזה. תודה רבה.